אהלן, אהלן. אהלן, שלום. היא מאוד כיף להתארח אצלך פה בבית כל כך צבעוני ויפה ושמח. ומכיוון שהרבה אנשים עוד לא הגיעו לפה ואני מאוד רוצה להמליץ להם להגיע לפה, החלטנו להיפגש איתך ולעשות סוג של רעיון קצר עם, או לא, אני, הזמנים יגידו, ולדבר קצת על הכפר דרוזי, עליך בתור צייר דרוזי. לכן אני רוצה להציג אותך לקהל, סם חלבי. והשאלה הראשונה שאני רוצה להתחיל איתה, זה ממתי בכלל גילית שאתה יודע או אוהב לצייר? וואלה. אני נולדתי עם מכחול ביד, זה מה שאמרו. נולדתי עם הכישרון. עכשיו, אתה יודע, אצל הדרוזים יש את האמונה של גלגול נשמות. וכשנולדתי והתחילו לזהות שיש לי יכולת חזותית להעתיק חפצים ודברים ודמויות, אז אמרו, אוקיי, הילד הזה הוא בא עם הכישרון מגלגול קודם. עזוב שאני חילוני, אבל זה מה שאמרו. זאת אומרת שבתור ילד קטן גילו שיש לי יכולת חזותית, וככה זה התחיל להתפתח. נחמד, וכפי שידוע לי, מקצוע צייר זה לא מקצוע בין הרשימה המועדפת בקהילה הדרוזית. איך הקהל פגש צייר בתוך הקהילה הקונסרבטיבית כל כך? תראה, בגדול, כן, להיות צייר זה לא משהו שהוא באמת מביא כבוד ופרנסה, כי שים לב, לאורך כל השנים הציירים ידועים שהם מתעשרים אחרי המוות, וזה לא הזמן לבחור שצריך לפרנס, ותפקיד הגבר בעידה הדרוזית זה לפרנס. ופתאום אני רודף אחרי חלום שהוא בסוף יוביל אותי למשהו כמו בהיסטוריה, להיות אני. אם זה להצליח אחרי המוות, לא בטוח גם, אז לא ראו את זה בעין טובה. עכשיו, במקרה שלי, זה יותר מסובך ומורכב, כי אני בן יחיד על 9 בנות, אז יש הרבה על הכתפיים. מצפים ממני להיות רופא, עורך דין, קצין בצבא, זה גם קלאסי אצל דרוזים. ופגשו פתאום צייר, אני חוויתי קשיים מבחינה סביבתית, כאילו, למה? כולם שאלו, כולם ציפו משהו אחר, ראיתי מין אכזבה כזאת, אבל היום הכל השתנה. הלכת נגד הזרם. הלכתי נגד הזרם, אבל לא עשיתי את זה בהתנגשות. לא התנגשות, אני לא התנגשתי. בסך הכל השחלתי מודעות. רציתי שאנשים ידעו שאומנות זה תרבות. ואומנות אפשר להצליח. והוכחתי שכל מה שאנחנו אוהבים וטובים בו, יכולים גם להצליח מבחינה חומרית. והיום, לצערי, רק בגלל ההצלחה החומרית, אנשים התחילו לחשוב אחרת, אבל לפחות היום חושבים אחרת. פתאום, אני אומר לך בהתרגשות, פוגש נשים דרוזיות, מסורתיות ושכם דרוזים בתערוכות שלי בתל אביב. אולי פעם ראשונה שלהם בתל אביב, אבל באים לראות את מה ששם בין העדה שלהם עשה. ואיך הוא מציג, ואיך הוא מביא להם שם טוב וכבוד לכפר ולעדה. אז הכל השתנה. מעניין שהצעירים בקהילה הדרוזית, ואתה בין היתר, מתחילים לשנות את הדעה לאט לאט, דעות שלא תמיד קל לשנות. אני רואה פה בית ענק של כמה קומות, ואני גם בינינו יודע שיש פה סיפור מאוד מרגש ומרתק על איך הבית הזה נהיה אוצר אומנות, שהיום אנשים מכל הקצוות המדינה וגם מחוץ לארץ אולי מגיעים לראות את זה. אתה יכול לשתף אותנו קצת איך התחיל הסיפור שלך עם הצבע בהקשר לבית הזה? כן, תראה, בבית הזה בעצם אני עברתי תהליך של תרפיה. אני חושב שהמצג הזה, בית הצבעים, הוא תרם לי הרבה יותר מאשר אני תרמתי לו. עצם העובדה, כשהיום אני מזכיר ומדבר ומספר את הסיפור שלי אז, אני עושה את זה כאילו מספר על מישהו שהוא לא קשור אליי. וזה בא כי אני שפכתי כאן, אני השתחררתי, אני צבעתי את העבר שלי, ואני שימרתי את הזיכרון היפה.
וזה בגלל התהליך החשוב שאני עברתי כאן. אז זה התחיל ממקום של תרפיה, ממקום של צורך לשפוך ולצבוע ולהטיז צבע, זה משהו שמאוד משחרר. אז אני לא חשבתי על נדלן, אני לא חשבתי על כסף, אני לא חשבתי אם זה הבית הזה שווה 2 מיליון או 3 מיליון או 10 מיליון, לא חשבתי על זה. מה שרציתי זה באמת להשתחרר, וזה בא מהמקום הזה. בדיוק באותה מחשבה, כשהגעתי לפה פעם ראשונה, אמרתי, זה מקום מדהים, הוא שונה. אני אישית, בתור מורה דרך, אוהב מקומות שהם מחוץ לקופסה, שהם שונים, ושהרעיון שלהם הוא בולט, והבעל הרעיון הוא קריזמטי כמוך. וכבר הספקתי להביא לפה כמה קבוצות דוברי רוסית. יום אחד, לא מההתחלה, אבל יום אחד הצעת לי, יאללה, יש לי מצב רוח לצבוע מישהו. וזה הכניס צבע לתוך הסיור. זאת אומרת, בן אדם שהוא בא לבית צבעוני כזה, הוא יכול לחוות איך צבעו את הבית כשצובעים אותו. אז שאלת אותי פעמיים או שלוש, מה איתך, מתי תורך? אז אני חושב הפעם, אם המצב רוח שלך מאפשר, אחרי שנסיים, אולי תצבע גם אותי, אני רוצה להרגיש את זה, איך לדבר על כל זה ולחוות את זה על עצמי. החזון שלי היה לצבוע את העולם. זה מאוד מפתיע, כי אני עברתי את הקשיים, ומי שיבוא, יגיע לכאן, הוא גם יאזין לסרטון, ששם אני שופך ומספר הכל. אבל הקטע הזה שהוא רציתי לראות את העולם ולצבוע את העולם, לראות את העולם מנקודה מבט חיובית ושמחה. וזה היה קשה. לעשות המרה מעצב לשמחה, זה תהליך לא פשוט. ותמיד פנטזתי על זה שלצבוע ולשמח ולגרום לאנשים לחייך, כי אני רציתי את זה וחיפשתי את זה בשביל עצמי. וחלק זה שלצבוע אנשים. אגב, מאז שצבעתי את הזמר רן דנקר, ואבא שלו בקליפ חזרה למציאות, אני כל הזמן פוגש אנשים כאן שגם אומרים לי, סם, תצבע אותי. ככה עומדים, תצבע אותי. אז הם בעצם ראו איך שהאומנות גם נכנסת לתוך החיים שלהם. הם מרגישים את האומנות על הגוף שלהם, על הבגדים שלהם. זה משהו שהוא גם מאוד משמח, זה משהו שהוא מאוד פרוע, זה משהו שהוא מאוד, אנשים צריכים את זה, צריכים את האחר הזה, להרגיש את התחושות, הערך, התחושה, הריגושים. אני חושב שלפעמים ברוטינה שלנו, גם אם זה רוטינה מעניינת, העבודה שבן אדם אוהב, אבל זה עדיין כל יום אותו דבר, וזה די מתחיל להיות אפור, ואז כשאתה יוצא מזה, כשאתה מתחיל לחשוב מחוץ לקופסה או עושה משהו לא שגרתי, במיוחד שזה קשור לצבעים הפנטסטיים האלה, כמות צבעים מאוד בוהקים, אז זה מוציא אותך מהרוטינה וזה עושה אותך שמח, כי זה נכון, שונה, כי זה נכון, צבע. לכן חברת מרצדס פנו אליי לצבוע להם את האוטו החדש. הביאו לי אוטו ממש חדש וביקשו ממני לצבוע. עכשיו, אני בטוח שגם בחברה היו הרבה חלקי דעות, כאילו זה אוטו של מאות אלפי שקלים, למה לנו לצבוע? הסיבה זו שלחשוף את האנשים, למשוך את האנשים לאלמנט דרך האומנות, ולזה יש ערך מוסף. אז המרצדס עמד בקניון רמת אביב, אין מישהו שנכנס לקניון וראה את האוטו, הוא לא העלה חיוך ולא קיבל מין כזה אדרנלין ורץ לראות מה זה, למה? ואז הם פתאום יודעים שיש בן אדם שעושה את זה, ואז בסוף גם מגיעים אליך להכיר אותך אישית. עכשיו ראיתי כמה אנשים הגיעו ושמעו עליך לפני כן, ולפעמים באים גם לראות את הבית כאוצר אומנותי, וגם לדבר איתך עם בן אדם שעשה את הדבר המשולה הזה. תראה, הייתה לי הפתעה מאוד יפה, הפתעה מאוד טובה, בנוגע לכמות האנשים שבאו.
כשפתחתי את תערוכת צייד הצבעים בתל אביב, אמרנו, אוקיי, מי שמנהל אותי אמר לי, סם, יהיה לנו 10,000 איש בשבוע. אז עכשיו, 10,000 איש בשבוע, כל יום לאריח 1,000 ומשהו איש, זה המון. אני אומר לו, איזה 10,000? התערוכה הכי גדולה הייתה 800 איש ביום. ועכשיו, מאיפה בא הבאת לי 1,000 ומשהו איש? אמר, אוקיי, בוא נראה. אז בפתיחה כבר היינו בשוק מכמות האנשים. ומטעמי הבטיחות העמידו מישהו בחוץ עם מכשיר שיספור כמה אנשים מגיעים, כי באותו זמן אסור להיות 300 איש ומעלה באותו אולם. ואנחנו אחרי השבוע מגלים שהגיעו 25,000 איש בשבוע. אז הייתה הפתעה מאוד טובה. עכשיו, בבית הצבעים אמרנו, זה לא תל אביב. זה כפר. מה הסיכוי? אם יבוא מחודש אפריל, כשזה נפתח, עד סוף השנה, 50,000 איש, זו תערוכה מאוד גדולה. ואנחנו מופתעים לגלות שגם עוד הפעם, שילשנו את עצמנו, יותר מ-150,000 איש הגיעו. זה מעניין, אני לפעמים, אני עובד בתחום חינוך בלתי פורמלי, וגיליתי למשתתפים דבר, כששואלים אותנו למה אתה מסוגל, לא משנה מה, בקפיצות, לקפוץ. כמה אתה יכול לקפוץ בדקה? אז רוב האנשים חושבים, נגיד 100 פעם בדקה אני יכול לקפוץ. וכשמתחילים עם סטופר דקה, תמיד יוצא פי 1.5, פי 2 יותר. אני, כשאתה אומר את זה, שלא ציפית שכל כך הרבה אנשים יגיעו, אני חושב שבכלל בן אדם הוא לפעמים, בגלל הביטחון עצמי, לפעמים לא... תראה, חושב מבחינה, שהוא... מבחינה אומנותית ומבחינת מיצגים ותערוכות, אני יודע למה אני מסוגל. בעצם אני לא, לפעמים גם מופתע מעצמי. אבל הופתעת. אבל מבחינת כמות אנשים ומבקרים הייתה הפתעה. אני תמיד מנחית ציפיות, אני מנמיך ציפיות לפני תערוכות. אני לא איזשהו נרקסיסט שבא וחושב שכל העולם יבוא... לא, אני תמיד שם את עצמי במצבים גם על הקרקע, שיכול להיות ככה ויכול להיות ככה. וזה בסדר, אני אוהב את זה באישיות שלי. זה אני. אבל מבחינה אומנותית, אני לא. לא, לא מתחשב. לא אני תמיד רואה את הכל בגדול, לא, אני תמיד רואה את הכל. מבחינת הכמות האנשים, פתאום חשבת שלא, מאיפה הגיעו כל כך הרבה אנשים, ופתאום זה בא בהפתעה. היום אתה כבר לא מופתע, כי אתה רואה כמה זה מושך אנשים מכל מיני סוגים ומגזרים. אגב, בזמן האחרון ראיתי אותך משתתף בכמה פרויקטים, בין היתר בכיכר החטופים. אתה יכול לספר כמה מילים על פרויקט שניים שהשתתפת לאחרונה? כן. יש את כיכר החטופים, זה מאוד מרגש אותי, כי יחד עם משפחות החטופים עשינו מין מיצג גדול, בעצם זעקה להשבת החטופים. בבל, אני ראיתי את המשפחות צובעים איתי ומחזיקים את המכחול ומתיזים צבע על הקיר, וזה מאוד משחרר אותם. זה היה תהליך גם של תרביה בשבילהם. הם היו נחוצים לזה. הם שפכו, הם בכו, הם צבעו, הם מתיזו. זה היה מאוד משחרר, זה היה מאוד מרגש אותי לראות את זה ביניהם, את ה... את ה, את ה את הרצון להשבתם, את הרצון להתפטר מכל המצב המעוות שאנחנו היום נמצאים בו. וזה היה מאוד מרגש אותי, כאמן, לקחת חלק באבנט שהוא כל כך חשוב וכל כך עצוב וכל כך כאילו גדול. כן, אנחנו היום באמת בתקופה לא קלה. אני חושב שכזה דבר עוד לא היה ב-75 שנות מדינת ישראל. בטוח לא בדור שלנו. כן, כן. ואנחנו באמת מקווים שהכל ייפטר כמו שצריך להיפטר. אגב, שירת בצבא? בוודאי, הייתי בגדוד חרב. וזהו, כאילו, חייל, ג'ובניק, רגיל. הרי לא כולם מהצופים שלנו, במיוחד העולים החדשים, לא כולם יודעים באמת מי הם הדרוזים, והם גם לא יודעים שהדרוזים עצמם נכנסו לשירות חובה בשנות ה-50. תראה, דרוזים הם ישראלים יותר מהיהודים. הם מאוד ציוניים. הם אוהבים את הדגל, אוהבים את המדינה. מאוד. ובשבילנו ערך עליון זה המדינה. ממש כאילו... וזה בא מהתרבות ומהאמונה. אנחנו מאמינים שאיפה אנחנו נמצאים צריכים להיות נאמנים.
אני לא יכול להיות בארץ ישראל, לחיות כאן ולקבל את הזכויות, ותכלס יש פה זכויות אדם. אנחנו הולכים לבית חולים, אף אחד לא שואל אותנו מי אנחנו ואיזה שפה ואיזה עדה. אנחנו הולכים, סתם דוגמה, לשירות לאומי, ביטוח לאומי, ואז מקבלים את כל מה שמגיע לנו. ואנחנו שווים גם לשלם וגם לקחת, אז אנחנו גרים פה, אנחנו גרים פה, אז... לפני כמה שנים, אני אישית, בתור ישראלי, יהודי, נורא התאכזבתי. והדבר שהתאכזבתי ממנו זה חוק הלאום, שלדעתי הוא לא היה מחייב והוא לא היה נחוץ, ועדיין קיבלו אותו ברוב. לדעתי זה מאוד מאוד הכעיס ושם במקום לא נוח את האנשים שהם לא מוגדרים כיהודים. לדעתך, האם זה נכון קודם כל שזה פגע בקהילה הדרוזית בין היתר? ולמה בכלל לדעתך זה היה נחוץ לעשות אותו? תראה, אני לא אכנס לדעות פוליטיות, אבל אני יודע שהדרוזים בצדק לא אהבו את המהלך. כי אנחנו מאוד אוהבים את המדינה, מאוהבים בדגל. ובשבילנו זה הבית. אז אפשר להבין למה היה מין כעס גם בנוגע לצעירים, כאילו הרגישו שאוקיי, אני בצבא ואני זה, אבל אני לא אזרח שווה, וזה המשמעות של של החוק הזה. אני מקווה שהכל ישתפר. תראה היום כמה אנחנו מאוחדים. תראה איזה אהבה יש בין הדרוזים ליהודים. אהבת חינם, תכלס. ברית דמים, ברית חיים, וצריך להיות ברית שווים. זה מה שאמר רפיק חלבי באחד מהראיונות לאחרונה שמעתי. ואהבתי את זה, ברית חיים, וברית שווים, וברית דמים. זה יותר מאחים, פשוט מאוד. וזה הרבה יותר חזק. בכלל, כל הדאגה והנדיבות שאנחנו ראינו במלחמה הזאת, זה שם את כל הפוליטיקאים והפוליטיקה במקום, כאילו, זניח. בצד, ואנחנו, תראה איזה אהבה, תראה כמה שזה חשוב להיות ביחד. אני אישית מסכים איתך 100%, לכן התחלתי את השאלה בזה שראיתי את זה מיותר, החוק הזה, ועד עכשיו אני מבין למה זה חשוב. תראה, תמיד קוראים טעויות וזה, ובסוף מגלים שזה היה מיותר, ואני מקווה שיהיה לאחרונה גם תיקונים וגם... גם ימים טובים וגם נהיה שווים לא רק בצרות, גם בשמחות וגם בימים היותר טובים. אני מקווה, מקווה. אבל כל מה שהיה, הנה עצם העובדה, חוק הלאום וכל מיני אירועים שהם היו קצת מיותרים, כל מה שקרה בעת המלחמה והקשיים, אנחנו ביחד, אנחנו לא מסתכלים על זה. אנחנו ישראלים יותר מהיהודים, אני אומר לך שוב. כן, זה מה שאנחנו מרגישים. זה שאנחנו יודעים לשים את הצרות וויכוחים בצד בעת הצורך, זה באמת מראה על האיכות של החברה שלנו, כחברה ישראלית כולנו יחד. השאלה שאני אשאל אותך עכשיו, אם נורא קשה, אני מזהיר אותך. השאלה היא נשמעת ככה, מהו החלום שלך? וואה. אנחנו יכולים לדלג אם אתה לא... תראה. אני לא אגיד בגדול מה החלום, שלא ישמע כגרנדיוזי או משהו כזה, אבל אחד מהחלומות יש זה שנחיה במקום מתוקן ושקט, וזה יאפשר לי להביע ולהתבטא בצורה יותר אומנותית ויותר שמחה, ובארץ יהיה שלום. ואחווה בין האזרחים כולם, ונראה ימים יותר שמחים, תכלס, כי מגיע לנו אחרי כל מה שעברנו, מגיע לנו לראות ימים שמחים ויפים וצבעוניים. אז לסיכום, אני רוצה להודות לך על זמנך. אני מי כמוני יודע שגם ביום חול, ואנחנו יושבים פה ביום חול, וגשם בחוץ ומזג האוויר לא משהו, ועדיין באים אנשים והם רוצים לדבר איתך, והם יסתכלו
ראו שאתה עסוק והחליטו לא להפריע, ומצאת את החצי שעה, חצי שעה לשבת איתנו. מאוד משמח אותי שאני סוף סוף מצאתי מהזמן שלך חצי שעה וביקשתי לשוחח, ואני חושב שלהרבה מהצופים שלנו יהיה מאוד מעניין לא רק לשמוע על הדרוזים בשיחה שלנו, אלא גם להגיע לפה ולבקר את המקום המיוחד הזה. אגב, בכפרים דרוזים ובכפר דלית אל-כרמל במיוחד, זה מעצמת אומנות ותרבות וקולינריה. דלית אל-כרמל זה תל אביב של הדרוזים. וכאן המטבח הדרוזי הוא כל כך טעים, כל כך טוב ועשיר. המסעדות מאוד נקיות, הדרוזים הם חולי ניקיון בדרך כלל, זה הדגשה. וזה כמו חול, זה הכי קרוב לחול. כאילו אני רואה שאנשים מגיעים מכל הארץ לכאן, בשבילם הם יצאו לכמה שעות לחול. וזה היה הדבר היפה כאן. כמו שדורון פולק עצר את התערוכה כאן, הוא הגיע מתל אביב. בדרך כלל קשה להוציא את האנשים ממדינת תל אביב. תל אביבים הם בתל אביב. אז כשהגיע לכאן ועמד על המרפסת למעלה, הוא הסתכל על הנוף, והוא אמר, מי צריך את דרום איטליה כשאנחנו כאן בדלית אל-כרמל? ואני לא אשכח את זה. המקום הוא מאוד יפה, וגם, הכי חשוב, אנשים צמאים לאומנות צמיחה. לאורך כל השנים הציירים מתבטאים מכיוון העצב, וצד הכואב הוא בולט באומנות שלהם, ופתאום כאן הם נחשפים למשהו אחר. משהו שמח, וזה מפתיע. אני אגלה לך שכשאני הגעתי לפה לשוטט, ללכת, לראות איזה מסלול אני עושה עם הקבוצות, אני אמרתי, בטוח יהיה פה מעניין, כי הסיפור הדרוזי, במיוחד דרוזי בישראל, זה מעניין בפני עצמו. כנדבך נוסף גיליתי אותך עם בית הצבעים, ועוד כמה מקומות מעניינים שלא ציפיתי לראות, וכל פעם שאני מגיע לפה, ואני משתדל פעם בחודש להגיע, אני מופתע כל פעם מחדש מהדברים שאני רואה. ואני מאוד ממליץ גם לצופים שלנו להגיע לפה, להגיע במיוחד לבית הצבעים, להגיע לדלית אל-כרמל, לא רק לשוטט פה ולהסתובב ברחובות, אלא לשבת לאכול, לחוות את החוויה בצורה מלאה, כי לא כל יום באים, לפה. תקשיב, מטבח הדרוזי הוא קולע לכל הטעמים וזה מדהים. כאילו, אני רואה צ'רקסים שמגיעים, אני רואה רוסים שמגיעים, אני רואה אתיופים שמגיעים, אני רואה צרפתים שמגיעים, מכל אומרים, האוכל הוא מאוד טעים, זה קודם כל. אני מאוד מודה לך על זמנך. תודה. תמיד כיף לשוחח איתך. ספסיבה. ספסיבה. ספסיבה זה שזה... ספסיבה זה תודה. זה תודה. בערבית שוקרן. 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 תודה.